ברוכים הבאים לעוד פינת תיירות מפנקת. והפעם, אילת. יצאנו לבדוק את רשת מלונות ישרוטל המובילה בתיירות, במיוחד עבורכם. אז אם בא לכם לפנק ולהתפנק, בואו אחרינו. המצע שלך לבוא לריביירה קלאב באילת, פשוט מאוד, פגעת בומבה. זה הרבה יותר זול, אנחנו 4 חבר'ה, יוצא לנו כל אחד איזה 200 שקל ללילה, יש פה מקום לעשות אוכל, מקרר, בריכה, לייט צ'ק אין, לייט צ'ק אאוט, וואלה, שמה, חוויה מעולם אחר.